שהתקיים ב-21/6 ביום שישי בצהריים בשכונת הדר. צפויים להשתתף בו מאות אנשים חיפאים וגם מהסביבה, מערים אחרות. ההפקה היא באמצעות הקואליציה של ארגונים חברתיים ובעלי עסקים גאים, בשל החלל, וזה מאוד ביקורתי וצריך לתת על כך את הדעת, בשל החלל שהותירה העירייה בארגון אירוע מסוג זה. הגיע הזמן להדגיש כי לקהילה החיפאית בחיפה אין בית, אין תקציבים ראויים, אין סיבות להפקת המצעד כמו שיש בערים אחרות. הארגונים החברתיים מתוקצבים על ידי תקציב הגניבות ב10,000 שקל בלבד. איגי פיץ', שישה צבעים, הפורום החיפאי לשעבר. המצעד לא מתוקצב כלל על ידי העירייה. בשנים הקודמות העירייה נתנה שירותים שווי כסף לסגירת גן האם למשל, לאבטחה, לציוד הגברה וכו'. השנה אירוע כזה לא יתקיים, אלא רק עצרת. מאות צעירות וצעירים שעל מגש של כסף מגיעים לשכונת הדר ממנה, יתפוגגו מיד לאחר מכן ויחפשו מקומות בילוי בתל אביב. אני חושב שזו נקודה, אוקיי, את השנה כנראה הסדנו, אבל צריך לתת את הדעת לא רק לאירוע שיהיה בשנה הבאה, אלא גם בשוטף, שיהיה להם בית, שיהיה תקציב, שיהיה פעילות, שיהיה תמיכה של העירייה והגוף החשוב הזה. אתה מכיר אחד מהמצעדים של הקהילה הגאה שלא נתמך כספית על ידי העירייה? לא, בשנים קודמות הוא נתמך ומסתבר לפי מה שקיבלתי כאן. הצרה עם הקהילה הגאה היא שהיא מאוד מפוצלת. וברגע שהיא מאוד מפוצלת ואין לה אחדות והיא לא יכולה לבוא עם מידה אחת, מה היא מחיר קבוצה, קשה לתכנן ביניהם. זה הסיפור. אבל לגבי המצעד, מתי שאתם רואים, אנחנו מיד נעמיד, נותנים את מה שהם מבקשים, וזה מה שעושים. כנראה השנה העסק